שלום, דני בן יצחק מאתר benigorn.tv נמצא כאן. אנחנו ממשיכים בשאלון 807 ואני מבקש מכם דבר ראשון שאם אתם תהנו מהסרטון הזה אתם מוזמנים להיכנס לאתר, ללחוץ כפתור share או לייק בפייסבוק, זה יעזור לנו מאוד. בואו נתחיל. אנחנו במבחן מספר 1, תרגיל מספר 4, והשאלה היא כזו: נתונה הפונקציה f של x שווה ל-2 בחזקת x מינוס 3 פחות k, כשנתון לנו ש-k גדול מ-1. סעיף א', 1. הבא באמצעות k את האסימפטוטה האופקית של הפונקציה f של x. אז כמו שאני מלמד את התלמידים, בואו נראה מה עושים כאן. בדרך כלל האסימפטוטה האופקית, תזכרו, אנחנו רוצים לדעת מה קורה במספרים מאוד מאוד גדולים או מאוד מאוד קטנים. אז בואו נבדוק קודם כל, כמובן מי שזוכר בעל פה אז הוא יודע שכאן במינוס אין סוף 2 בחזקת מינוס אין סוף זה 0, ואז אנחנו נשארים עם המינוס k, אבל בואו נראה מה כאן. מבחינה טכנית אנחנו אמורים לבדוק מה קורה באין סוף, ומה קורה במינוס אין סוף. אז כאן בעצם יש לנו לים של 2 בחזקת x מינוס 3 פחות k, ומה שאנחנו יודעים, הביטוי הזה הוא בעצם שואף לאין סוף. אז כאן אין אסימפטוטה באזור הזה. בשני, מצד שני, זה יהיה לנו 2 בחזקת x מינוס 3 פחות k, וכמו שאנחנו יודעים, 2 בחזקת מינוס אין סוף, זה יוצא 0, ואז פחות k, שזה יוצא לנו מינוס k. אז יש לנו אסימפטוטה אופקית, y שווה למינוס k. אוקיי, מצא תחומי עלייה וירידה של הפונקציה, אם יש כאלה. גם אתם אמורים לדעת באופן אוטומטית שלפונקציות כאלה הן פונקציות עולות, כמו e בחזקת x, 2 בחזקת x. זה פונקציות שאם אנחנו נגזור אותן אנחנו מקבלים ביטוי מאוד דומה. אז בואו נראה. 2 נגזור ונבחן את סימן הנגזרת. אז f תג של x שווה ל... שימו לב, אם אני גוזר את 2 בחזקת x מינוס 3, אני מקבל אותו ביטוי בדיוק, ובהבדל קטן שצריך להכפיל בלן של הבסיס, בלן 2. עכשיו, מכיוון שלן 2 זה ביטוי חיובי, תזכרו שלן 1 זה בעצם הנקודה שבין המינוסים לפלוסים, זה יוצא ביטוי חיובי לכל x. אני כותב, מכיוון שהנגזרת חיובית לכל x, ואני מקווה שכולכם שמתם לב שאם אני גוזר את k, אז ה-k נופל. אני מדי פעם רואה תלמידים שהופכים את זה איכשהו למינוס 1, אבל אני מקווה שזה לא המצב אצלכם, אז תשימו לב. מכיוון שהנגזרת חיובית לכל x, הסיק שהפונקציה עולה לכל x. לכל x, ואין תחומי ירידה. שלוש, הבא באמצעות k את השיעורים של נקודות החיתוך של גרף הפונקציה f של x עם הצירים. אז קודם כל בואו נעתיק את הפונקציה שלנו, כדי שתוכלו לראות את זה בסרטון למטה. אז חיתוך עם ציר x כרגיל, אנחנו עושים חיתוך עם ציר ה-x, נציב y שווה 0. אז יש לנו כאן 0 שווה ל-2 בחזקת x מינוס 3 פחות k. נעביר את k לאגף שמאל, נקבל 2 בחזקת x מינוס 3 שווה ל-k. פה צריך לזכור שמותר לנו להשתמש בלנים או בפונקציות של הלוג. אני אעשה לכם את זה כשלב ביניים, משהו שאני אוהב לכתוב את זה כדי תמיד להיזכר. אני רואה תלמידים שקצת מתבלבלים עם המעבר בין לנים ללוגים. אז קודם כל החזקה
שווה לנניח או לוג של k חלקי לוג 2 או ln של k חלקי ln של 2. נניח כאן אני אכתוב לוג של k חלקי לוג של 2, ואז צריך לזכור שזה למעשה שווה ללוג לפי בסיס 2 של k. אז אפשר להעביר כאן את ה3 ולקבל ש-x שווה ללוג 2 של k ועוד 3. אז הנקודה הזאת היא בעצם הביטוי הזה, פסיק 0. זו נקודת החיתוך עם ציר ה-x. עכשיו חיתוך עם ציר y. נציב x שווה 0. אז f של 0 יהיה שווה ל-2 בחזקת 0 פחות 3 פחות k. עכשיו 2 בחזקת מינוס 3 זה בעצם מינוס שמינית, שמינית בלי מינוס. שמינית פחות k. אז יש לנו כאן נקודה נוספת 0 פסיק שמינית פחות k. אוקיי, זה סעיף 3. סרטט סקיצה. אוקיי. בואו נראה סקיצה. סקיצה, אני כותב, זה בהסתמך על הסעיפים הקודמים. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו כאן. שימו לב שקודם כל בני גורן דרש ש-k יהיה גדול מ-1, אז אפשר תמיד לדמיין מספר כלשהו שאיתו אנחנו נעבוד. נניח כאן אני רואה שאם יש לי 2 אז נוח לדמיין ש-k שווה 2. לדמיין לא לכתוב, תזכרו את זה, זה בערך. אז קודם כל אני יודע שיש לנו נקודת חיתוך, אם k שווה 2 אז לוג 2 של 2 זה 1, ועוד 3 אז זה יהיה 4, וכמובן זה רק בדמיון, אז את זה אני אצטרך לכתוב, רגע סליחה התבלבלתי, זה כאן, לוג 2 של k ועוד 3, פסיק 0, זו הנקודה הזו. עכשיו אני רואה שמינית פחות k, שמינית פחות 2, אז זה יהיה בערך קרוב מאוד ל-2, אבל קצת מעל, ותזכרו שיש לנו אסימפטוטה ב-y שווה מינוס k. נסמן את זה נניח בתחילת. זה y שווה למינוס k. אוקיי, וזו הייתה שמינית פחות k, אפשר לסמן את זה גם כן. 0 פסיק שמינית פחות k. שהכל יהיה ברור, מאוד חשוב שתסמנו הכל כמו שצריך. אז עכשיו אנחנו רואים שהאסימפטוטה שלנו הייתה רק כשזה שואף למינוס אין סוף, ותזכרו שבאופן תיאורטי זה נצמד לאסימפטוטה הזאת במינוס אין סוף, אז אנחנו באים מכאן, ממש קרוב, עולים לפה, וככה, ומתחילים לעלות כלפי מעלה באופן ממש מהיר. זו הסקיצה, כמובן אתם לא אמורים להיות מחשב, אבל זה הכיוון. פונקציה שעולה עד לאינסוף, כמו שראינו כאן בחישוב הזה בלים, כש-x שואף לאינסוף, זה אמור להגיע לאינסוף, ותזכרו ש2 בחזקת x זה פונקציה שעולה ממש מהר, אז הנה היא עולה לאינסוף ככה, ולא בעדינות, בואו נאמר ככה. בואו נמשיך הלאה, סעיף ב'. g של x היא הפונקציה g של x שווה לערך מוחלט של f של x,
אחד, הבא באמצעות k את האסימפטוטה האופקית של הפונקציה g של x, ושתיים, סרטט סקיצה של גרף הפונקציה g של x. עכשיו, מכיוון שכאן מתחיל להיות צפוף, אני ממליץ לכם, אם גם אתם צריכים, אז לעבור דף, ונעתיק את הסעיפים הבאים בדף חדש. טוב, אז העתקתי את סעיפים ב' וג' וגם שמתי את f של x כאן בצד, כי g של x תלויה בעצם ב-f של x, ומה שאנחנו רואים זה אחד הבא באמצעות k את האסימפטוטה האופקית, אז אני אכתוב ב' 1, אסימפטוטה האופקית, אז קודם כל אני מחשב לים של g של x, כש-x שואף לאין סוף, זה בעצם שווה ללים של f של x בערך מוחלט, כשהוא שואף לאין סוף. עכשיו את החישוב הזה של f של x, חישבנו זה יוצא אין סוף, גם אם זה בערך מוחלט זה יוצא עדיין אין סוף, אז כאן אין אסימפטוטה. מצד שני, בלים של g של x, שואף למינוס אין סוף, קורה משהו שונה קצת. זה יוצא ללים שווה ללים של f של x, כש-x שואף למינוס אין סוף. עכשיו אני מקווה שכולם יודעים שטכנית את הערך מוחלט אני יכול להוציא החוצה, זה גם בעצם מה שעשיתי כאן, זה בעצם לים של f של x, זה בפונקציות רציפות אני יכול לעשות כמובן. את זה חישבנו, וזה יוצא לנו בעצם ערך מוחלט, לפי מה שחישבנו קודם, של מינוס k. שמכיוון ש-k היה גדול מ-1, אז אני יודע ש-k שווה האסימפטוטה שווה ל-k. אז y שווה ל-k. בסעיף 2, בני גורן דורש ממני שאני אסרטט סקיצה של גרף הפונקציה g של x, וכמובן אני יכול אסתמך על פתרון סעיף א', ואקבע שהסקיצה היא בואו נראה, בעצם כל החלק השלילי הופך לחיובי. יש לנו שיקוף לגבי ציר x בחלק השלילי שהיה לנו. בסוגריים אני אכתוב החלק שהיה מתחת לציר x השתקף ביחס לציר x. אז בואו נראה מה קורה. קודם כל אני רואה y שווה k זה האסימפטוטה שלי. טכנית זה רק במינוס אין סוף, אבל נהוג לסרטט את זה עד הסוף. אז זה y שווה ל-k. עכשיו אנחנו יודעים בואו נסתכל על הגרף הקודם. זה היה הגרף שלנו בעצם. מה שאני צריך לשים לב שעד לנקודה הזאת, החלק הזה לא משתנה. אבל כל החלק הזה הוא משתקף לצד השני. אז בואו נסתכל לאט לאט, נסמן קודם כל את הנקודה הזו. שזה היה לוג 2 של k ועוד 3.0. ואם תשימו לב, החלק הזה עלה מהר מאוד למעלה. נשים לב שזה צריך להיות די דומה, אז אני אתייחס לנקודה הזאת, זזתי 2, עליתי 4, ככה אני אוהב לסרטט את זה. בואו נראה. זזתי 2, עליתי 4, אז כאן צריכה להיות איזה נקודה, ופה זה עלה מהר מאוד. עכשיו בחלק השני, אני קודם כל שם לב שהנקודה הזאת השתקפה כלפי מעלה. תיזהרו, מה שקורה כאן זה בעצם
הופכים את זה למינוס של הדבר הזה. אז זה יהיה מינוס שמינית ועוד k. זו הנקודה הזו וזו הנקודה הזו. ואפשר עכשיו לסרטט את החלק השני. סלחו לי שאני קצת רועד. הנה. אוקיי, אז זה ככה אמור להיות ככה משוקף, עלה כלפי מעלה ביחס לציר x. אז זה היה סעיף שני. סעיף ג' האחרון הבא באמצעות k, את השטח שמוגבל על ידי גרף הפונקציה g של x, הצירים והישר x שווה 3. נראה הישר x שווה 3. קודם כל ברור לנו ש-x שווה 3 זה יהיה לפני המספר הזה. בואו נניח ש-x שווה 3 זה הישר פה. נסרטט אותו בירוק. זה x שווה 3. וננסה להבין בדיוק על מה מדובר. השטח שמוגבל על ידי גרף הפונקציה g של x, הצירים והישר x שווה 3, הכוונה לשטח הזה. Okay, אז פה אני יודע שזה 0, פה אני יודע שזה 3, ותשימו לב שבחלק הזה, אני אכתוב את זה, איזה סעיף אנחנו? סעיף ג'. שים לב, שבחלק הזה, הפונקציה g של x שווה למינוס f של x. בעצם הפכנו את כל המספרים לנגדיים. אז בואו נראה מה הייתה f של x. f של x זה היה 2 בחזקת x מינוס 3 מינוס k, אז אנחנו הופכים את כל הסימנים. אז זה יהיה מינוס 2 בחזקת x מינוס 3 ועוד k. אוקיי, ואז אנחנו רוצים את השטח. אז השטח שווה לאינטגרל בין 0 ל-3 של הפונקציה הזו. רץ לפי dx, וזה יוצא לנו, אינטגרל של הביטוי הזה זה מינוס 2x בחזקת, מינוס 2x בחזקת x מינוס 3, סליחה, חלקי הלן של הבסיס. תזכרו, בנגזרת אנחנו כופלים בלן של הבסיס, באינטגרל אנחנו מחלקים בלן של הבסיס, וגם אמור להיות נגזרת פנימית, אבל זה אחד, אני לא כותב את זה. ועוד אינטגרל של k זה kx. כל זה רץ בין 0 ל-3. פה להיזהר, אנחנו מציבים 3, זה יוצא לי 2 בחזקת 0 שזה 1, אז זה מינוס 1 חלקי לן 2, ועוד k כפול 3 זה 3k, פחות, אני פותח סוגריים, כשאני אציב 0, יוצא לי מינוס 2 בחזקת מינוס 3, שזה מינוס שמינית, חלקי לן 2, ועוד 0. פה אפשר קצת לסדר את זה, בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אז יש לנו מינוס 1 חלקי לן של 2, ועוד 3k, יש לי מינוס מינוס, אז זה יהיה פלוס, ואז 1 חלקי 8 חלקי לן 2, ואני אכתוב 1 חלקי 8 לן 2. עכשיו מה שאפשר לעשות כאן זה סוג של מכנה משותף, אני אכתוב 8 לן 2 נניח. מי שיש לו מחשבון משוכלל מוזמן ללחוץ את זה, אבל כדאי שתשימו לב שזה בעצם כמו 8 שמיניות, 8 חלקי 8, ואז יש לי מינוס 8 ועוד 1, אז יוצא לי מינוס 7, ואז ועוד 3k. אוקיי, אני מקווה שהבנתם את החישוב הזריז הזה, ככה אני מחשב הרבה דברים בעל פה, ואז אני אפילו לא לוחץ את זה במחשבון. זהו, אני אישית אוהב את השאלות האלה בחדווה,
חשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, כי הן שאלות שהן, מי שיודע אותן יפה, אז אין לו בעיה לפתור אותן כמו שצריך. אני מקווה שנהניתם מהפתרון של הסרטון. מי שנהנה מוזמן לשתף את החברים שלו באמצעות כפתור השאר באתר, ללחוץ גם על לייק. אנחנו נודה לכם מאוד אם תעבירו ביקורות חיוביות. שיהיה לכם בהצלחה בבחינות, ואם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשלוח אליי. להתראות.